אזהרה, התראה. בדקה הקרובה אנחנו לא עומדים לספר לך על איומי אבטחת המידע. די, אתה מכיר אותה מקרוב. יש לך משתמשים שמתחברים מכל מקום למערכות הארגוניות. בענן, ביבשה, מתחת למים, הכל זמין, 24/7, ואין ספור פתרונות. ואיך אפשר לשכוח, מומחי IT שמתפעלים את הפתרונות. בקיצור, אנחנו לא צריכים לספר לך עוד על אבטחת מידע. אתה יודע יותר על אבטחת מידע ממה שהיית רוצה. חדשנות אמיתית היא יעילות במיטבה. ובמילה אחת, סיסקו. אבטחת מידע מתקדמת, מובילה וחזקה. אפקטיביות מקסימלית בפלטפורמה הוליסטית, הכוללת מגוון רחב של פתרונות כנגד האיומים השונים בכל זירה אפשרית. הפתרונות של סיסקו מסתנכרנים, מתעדכנים ומתפעלים האחד את השני באמצעות מודיעין ומנועים אחודים, ובכך מייעלים את ההגנה ומצמצמים חשיפה לאיומים. צוות המהנדסים המומחים בספיידר, עם ניסיון במתן פתרונות אבטחה מתקדמים לעסקים, יודעים כבר שהבטחת מידע צריכה להיות מדויקת, אפקטיבית, וכן, מותר להגיד את זה בכל, קלה לניהול. אז בואו לא נדבר על הבטחת מידע, טוב? כי ספיידר וסיסקו מספקים לכם את הפתרונות המתקדמים ביותר בעולם. הבטחת המידע שלכם היא העסק שלנו.